תעודת זהות למדינה. שם המדינה אלבניה, שם היבשת אירופה, שפה אלבנית, עיר בירה טירניה. מספר התושבים 3,011,405 נפש. השטח 28,748 קמ"ר. השלטון, צורת השלטון היא רפובליקה נשיאותית. המיקום, דרום מזרח אירופה, גוברת ליוון, סרביה ומקדוניה. הדת, אסלאם, נצרות אורתודוקסית ונצרות כתובית. המטבע, לקס, והכלכלה תעשיית הברזל והפלדה. מיקום גיאוגרפי. אלבניה נמצאת בדרום מזרח אירופה, ממזרח היא גובלת עם מקדוניה, מצפון מזרח היא גובלת עם קוסובו, מצפון מערב היא גובלת עם מונטנגרו, ממערב היא גובלת עם הים האדרטי, מדרום מערב היא גובלת עם הים היווני, ומדרום מזרח היא גובלת עם יוון.